שלום לכולם, אנחנו כרמלה ואביטל מהוד השרון. לפני חצי שנה לערך החלטנו להתחדש במזרון חדש. חיפשתי מספר מזרונים ברשת למען האמת. הטכנולוגיה של מגנט משום מה ככה כבשה את ליבי. התחלתי קצת לבדוק, לשמוע עדויות, להקשיב לפרופסור פרידמן, והחלטתי באמת להשאיר פרטים לנציג. חזרו אליי די במהרה. הסברנו את הבעיות הרפואיות שאנחנו סובלים. בעלי אחרי תאונות עבודה, יש לו פגיעות בשלד, גם בירך, גם בגב התחתון. אני עם בלד דיסק, וחיפשנו מזרון שמתאים למצבנו. עברנו תחקיר מאוד מאוד יסודי מתוך אחריות רבה, שנשאלנו המון המון שאלות, והמזרון הוזמן, אחרי חודש הגיע המזרון. למען האמת, שכבנו על יצואנו, מה שנקרא, חצי שעה אחרי ששכבתי במזרון, אני, בגלל בעיות קצב שהיו לי בעבר, חשתי איזו הרגשה של אי נוחות. הבנתי שיש כנראה ההשפעה האפקטיבית של מגנטים, ואולי פחות מתאים לי. מגנט חזרו אלינו אחרי יממה ומצאו לנו פתרון נפלא. ייצרו לנו מזרון אחר, חצי עם הטכנולוגיה של מגנטים שבעלי מאושר איתה, וחצי ללא, שמתאימה למצבי. אנחנו מאוד מאוד מרוצים. אבי, בבקשה. שלום לכם. אני פשוט ממש מרוצה היות וסבלתי עד לא מזמן מכאבי גב תחתון בעקבות תאונות עבודה שהיה לי בעבר, ומהלילה הראשון שישנתי בו במזרון הזה, בבוקר קמתי, לא הרגשתי שום כיף, הפתיע אותי לטובה, כי מהמזרונים הקודמים שהיה לנו תמיד קמתי עם איזה כיף קל, בינוני, לא משנה, אבל תמיד קמתי עם איזה כיף מסוים בגב. פעם ראשונה שאני חש ממש מסוים שאני קם מהמיטה, ועד היום תודה לאל ממש, ואני ממש מודה לכם על זה. לא יודע אם זה מקוון מבחינה רפואית, אבל זה מה שיוצא אצלי. בכל אופן, תודה רבה.